שלום, ותודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם למדנו להכיר את מטריצת היחידה. מטריצה מיוחדת אחת ובודדה. עכשיו אנחנו נלמד קבוצות של מטריצות מיוחדות, אבל בטרם נכיר את הקבוצות, אנחנו נרצה גם לבחון את התכונות שלהם. על איזה תכונות אנחנו נרצה לדבר ולבחון איזו קבוצה מקיימת איזו תכונה, על זה נדבר עכשיו. מה הן התכונות שאנחנו נרצה לבדוק בתוך המטריצות המיוחדות. אז בואו נריץ. שש תכונות מיוחדות שאנחנו נחקור במטריצות המיוחדות. בואו נצא לדרך. אז הנה התכונות שאנחנו נרצה. S היא קבוצה שבה מוגדרות פעולות, פעולה אחת, שתי פעולות, לא חשוב, יש לי S, קבוצה, ומוגדרות בה פעולות. הנה מספר תכונות שאנחנו נרצה לבדוק האם הן מתקיימות בקבוצה S. שימו לב. חלק מהדברים האלה, כבר דיברנו עליהם בעבר. אפילו חלק מהדוגמאות שאני אראה פה, ראינו בעבר. לא נורא. אם נראה את זה עוד פעם, נצליח לקשר את הדברים כמו שצריך. אז הנה התכונה הראשונה. S סגורה לכפל בסקלר, אלפא. מה זה אומר להיות סגורה לכפל בסקלר אלפא? בבקשה. יש לי איבר ב-S, אני כופלת אותו ב-אלפא, הוא שייך ל-S. שימו לב, אנחנו נסמן את האיברים בקבוצה S באותיות... גדולות. למה? כי אנחנו נייחס את זה אחר כך למטריצות. אז מראש אנחנו כותבים אותיות גדולות. הלאה, S סגורה לחיבור. מה הכוונה? כבר ראינו את התכונה הזו, כבר דיברנו עליה בעבר. הכוונה היא שאם אני לוקחת שני איברים ב-S ואני מחברת אותם, גם התוצאה נמצאת ב-S. זו התכונה של סגירות לחיבור. S סגורה להעלאה בחזקה. מה זה אומר להיות סגור להעלאה בחזקה? זה אומר שכל מטריצה, לא משנה, או כל איבר, סליחה, זה לא מטריצות, זה יהיה מטריצות, כרגע זה איברים, כל איבר A שאני אקח בקבוצה S, וכל סקלר K טבעי שאני אקח מהטבעיים, גם האיבר A בחזקת K יהיה ב-S. לא משנה באיזה חזקה אני מעלה, אני נשארת בתוך הקבוצה. זה אומר שהקבוצה סגורה להעלאה בחזקה. תכונה מעניינת שנרצה לחקור. ארבע, s סגורה לכפל. שימו לב, בשלוש אני כופלת איבר בעצמו, מקבלת חזקה. בארבע אני לא כופלת בעצמו, אני כופלת באיבר אחר. a, b ב-S, a כפול b שייך ל-s. זה אומר להיות סגור לכפל. לכפול במישהו אחר. אפשר גם לכפול בעצמו, אבל פה מותר לי לכפול גם במישהו אחר. אבל מהקבוצה a ו-B חייבים להיות בקבוצה. הלאה, הנה ארבע, האיברים ב-S מתחלפים בכפל. זוכרים מה זה מתחלפים בכפל? אם אני לוקחת שני איברים A ו-B ב-S, נתחלף בכפל פירושו. A כפול B שווה ל-B כפול A. והדבר האחרון, התכונה האחרונה, תכונה קצת מוזרה. האיברים ב-S מתחלפים בכפל עם כולם. זה מין דרך קצרה להגיד את התופעה הבאה. לכל b ב-s, כל איבר שאני בוחרת בקבוצה s, אני אוכל לקבל ש-ab שווה ל-ba עבור כל a מתאים. כלומר, מי שחי ב-s מקיים ab שווה ל-ba, לא משנה באיזה a אני כופלת. כמובן שהכפל צריך להיות מוגדר, כי אנחנו כבר יודעים שכפל לא תמיד מוגדר, תלוי מה כופלים. קצת מבלבל כל כך הרבה תכונות. בואו נראה דוגמאות לכל אחת מהתכונות האלה, ואני מזכירה, חלק מהדוגמאות כבר ראינו. אז הנה, S סגורה לכפל בסקלר. אני מזכירה פה את ההגדרה, אבל אני לא אחזור עליה. הנה דוגמאות, מה לקבוצות שסגורות לכפל בסקלר. למשל, מטריצות M עלן סגורות לכפל בסקלר. כשאני אקח מטריצה M עלן, אני אכפול בסקלר, מה אני אקבל? מטריצה מסדר M עלן. נשארתי בקבוצה. שימו לב, נניח שמעלת הפולינום האפס היא מינוס אינסוף. זוכרים? מעלת פולינום האפס יש שתי אופציות, או שהיא לא מוגדרת או שהיא מינוס אינסוף. אלה שתי האופציות שאנחנו משתמשים בהן. בואו נגיד לרגע שזה מינוס אינסוף. אז פולינומים ממעלה לכל היותר k, מ-k ומטה, סגורים לכפל בסקלר. למה? כי כשאני כופלת פולינום בסקלר, המעלה שלו לא משתנה. אלא אם כן כפלתי באפס, ואז מקבלים את פולינום האפס. אז אם אני אגיד שהמעלה היא מינוס אינסוף, אהה, מינוס אינסוף בטח קטן או שווה מ-K, ולכן זה מתאים. קיבלנו פולינום ממעלה קטנה שווה K, ממ... פולינום ממעלה מינוס אינסוף. זה מתאים. אבל אם אני אקח פולינום ממעלה בדיוק K, הפעם זה לא יתאים, כי כשאני אכפול אותו בסקלר 0, מה אני אקבל? פולינום ממעלה מינוס אינסוף, זה כבר לא K. ודוגמה אחרונה לדבר הזה, המספרים הממשיים סגורים לכפל בסקלר ממשי. למה? מספר ממשי, לכפול בסקלר ממשי, מה הכוונה? פשוט לכפול שני מספרים ממשיים. ומה מקבלים? נכון, מספר ממשי. אז מספרים ממשיים סגורים לכפל בסקלר ממשי. זה פשוט לכפול שני מספרים ממשיים. טוב, בואו נראה את התכונה השנייה. סגירות לחיבור, מה זה אומר שקבוצה S סגורה לחיבור? מחברים שניים, נשארים בקבוצה. בואו נראה כל מיני דוגמאות לקבוצות שסגורות או לא סגורות לחיבור. אז הנה, מטריצות M עליהן סגורות לחיבור. לוקחים מטריצה M עליהן, מחברים עם מטריצה M עליהן, החיבור מוגדר, מה מקבלים? מטריצה M עליהן. יש סגירות לחיבור. כל אחת מהקבוצות המיוחדות N, Z, Q, R, C סגורה לחיבור. רציונלי ועוד רציונלי, זה רציונלי, מרוכב ועוד מרוכב, זה מרוכב. כל הקבוצות סגורות לחיבור. המספרים האי-רציונליים, לעומת זאת, לא סגורים לחיבור. למה? הנה שורש 2 הוא אי-רציונלי, גם מינוס שורש 2 הוא אי-רציונלי, ואילו הסכום 0, ומה 0? רציונלי. בום, ברחנו החוצה. מספרים שליליים סגורים לחיבור. מינוס ועוד מינוס נותן מינוס. פולינומים עם מעלה בדיוק 2, בדיוק 2, לא סגורים לחיבור. הנה, x בריבוע ועוד x מעלה 2, מינוס x בריבוע ועוד 1 מעלה 2. בואו נחבר, נראה מה קורה. מקבלים את הפולינום x ועוד 1, המעלה שלו היא 1, אז להגיד בדיוק 2, אין סגירות לחיבור. תכונה הבאה, s סגורה להעלאה בחזקה. בואו נראה קבוצות שסגורות להעלאה בחזקה. מטריצות מסדר n על n סגורות להעלאה בחזקה. כשלוקחים מטריצה n על n, אנחנו כבר יודעים, זו מטריצה ריבועית, מעלים אותה בחזקה, מקבלים מטריצה ריבועית. נשארנו בקבוצה. כל אחת מהקבוצות האלה סגורה לחזקה, להעלאה בחזקה. שלם בחזקה, לא משנה במה תעלו אותה בחזקה, תקבלו משלם. כנ"ל ממשי, כנ"ל מרוכב, לא משנה באיזה חזקה אנחנו נעלה, בום, נשאר עם מספר מרוכב. כדאי לציין שהכוונה כמובן לחזקה טבעית, אנחנו מדברים פה רק על חזקות טבעיות. המספרים האי-רציונליים לא סגורים להעלאה בחזקה, למה? שורש 2 אי רציונלי. בואו נעלה בחזקת 2, מה נקבל? כמובן, לא סגורים להעלאה בחזקת 2, כי אם נעלה בחזקת 3, כן נקבל אי רציונלי. אז מה אנחנו מקבלים? לוקחים מספר שורש 2, מעלים בחזקת 2, מקבלים את 2. מה זה שתיים? אמרנו, מספר רציונלי, אין סגירות להעלאה לה, בחזקה, אה, בחזקת שתיים. את שורש שתיים. אם הייתי מעלה בחזקת שלוש, מה הייתי עושה? הייתי מביאה שורש שלישי של שתיים. מדגימה. שוב נברח החוצה, כי שורש שלישי של שתיים בחזקת שלוש ייתן לנו מספר רציונלי. שוב ברחנו החוצה. טריקי הדבר הזה. ארבע. מספרים שליליים לא סגורים להעלאה בחזקה זוגית. למה? מינוס 2, מספר שלילי, תעלו בריבוע, מה תקבלו? פלוס 4. בום, ברחנו החוצה. מספרים שליליים אבל סגורים להעלאה בחזקה אי-זוגית. כי אם אני לוקחת אה, מספר שלילי, מעלה בחזקה אי-זוגית, אני אקבל מספר שלילי. לכן הם סגורים לחזקה שלילית. סליחה. חזקה איזוגית. סגירות לכפל, אם לכל a, b, a כפול b, גם בקבוצה. בואו נראה דוגמאות לקבוצות שסגורות או לא סגורות לכפל. מטריצות מסדר n על n סגורות לכפל. לוקחים מטריצה n על n, כופלים במטריצה n על n, לפי הגדרת כפל מטריצות, מקבלים מטריצה n על n. כל אחת מהקבוצות האלה סגורה לכפל. tv כפול tv זה tv. שלם כפול שלם זה שלם, מרוכב כפול מרוכב זה מרוכב, כולן סגורות לכפל. נכון, מספרים אי רציונליים לא סגורים לכפל. שורש 2 כפול שורש 8 זה שני מספרים אי רציונליים. כפלנו, מה קיבלנו? 4, מספר רציונלי. מספרים שליליים ראינו סגורים לחיבור, אבל לא לכפל. מינוס 4 כפול מינוס 1, למשל, נותן 4, מספר חיובי. על מטריצות 2 על 3 אי אפשר לדבר על סגירות או אי סגירות, כי הכפל בתוך הקבוצה של מטריצות 2 על 3 בכלל לא מוגדר. אם הוא לא מוגדר, אין מה לדבר על סגירות בכלל, הנושא לא רלוונטי שם. איברים ב-S מתחלפים בכפל. בואו נראה דוגמאות. מטריצות N על N לא מתחלפות בכפל. הן סגורות לכפל, אבל לא מתחלפות בכפל. זוכרים? סתם, מטריצה A כפול B, כופלים 2, 0, 0 מינוס 1 ב-1, 2, 3, 4, התוצאה 2, 4 מינוס 3, מינוס 4. אני בטוחה שבשלב הזה כבר כולנו יודעים לכפול מהר. ולעומת זאת, אם אני הופכת את הסדר, 1, 2, 3, 4 כופלת ב-2, 0, 0 מינוס 1, מקבלת תוצאה אחרת לגמרי. לא מתחלפים בכפל. סגורים לכפל, לא מתחלפים בכפל. המספרים בכל אחת מהקבוצות המוכרות, טבעיים, שלמים וכן הלאה, מתחלפים בכפל. שוב, אנחנו כבר יודעים, הכפל של מספרים, יש בו חוק חילוף. המספרים האי-רציונליים מתחלפים בכפל. במקרה הזה, אין סגירות, אבל הם מתחלפים בכפל. יש סגירות, לא מתחלפים בכפל, ברציונליים אין סגירות, אבל מתחלפים בכפל. שורש 2 כפול שורש 3 זה כמו שורש 3 כפול שורש 2. בין אם התוצאה רציונלית או אי רציונלית, מתחלפים בכפל. גם המספרים השליליים מתחלפים בכפל. נכון, התוצאה תצא אולי חיובית, אבל מינוס 2 כפול מינוס 4 יהיה כמו מינוס 4 כפול מינוס 2. למרות שהתוצאה היא 8 וברחה לנו מהקבוצה. והתכונה האחרונה, איברים ו-S מתחלפים בכפל עם כולם. למה אני מתכוונת פה? בקיצור, להגיד את התכונה הזו, בואו נראה כמה דוגמאות שזה יהיה לנו קצת ברור. המטריצה IN מתחלפת בכפל עם כל מטריצה N על n. למה? ראינו בתכונות, A כפול I, מאחר ועכשיו המטריצה היא ריבועית, אני יכולה לכתוב A כפול I שווה ל-I כפול A, כי זו אותה I. אם המטריצה היא לא ריבועית, זו לא אותה I. אבל כאן המטריצה היא ריבועית A, A ולכן A כפול I שווה ל-I כפול A. ומה התוצאה? בשני המקרים זה A. הנה, היא מתחלפת בכפל, לא משנה מי זו A, העיקר שתהיה ריבועית. האיברים ב-N, הטבעיים, מתחלפים בכפל עם כל האיברים בקבוצות N, Z, Q, R, C. ברור, טבעי כפול מספר, שווה לאותו מספר כפול הטבעי. רגע, אבל גם האיברים ב-Q מתחלפים בכפל עם האיברים, נניח ב-R ובס-C. נכון, עוד דוגמה. דוגמאות פשוטות, אבל נכונות. המטריצה, הנה עוד דוגמה מעניינת, המטריצה 3, 0, 0, 3 מתחלפת בכפל עם כל מטריצה מסדר 2 על 2. נראה לכם מוזר? בואו נבדוק את זה. הנה, A כפול B, 3, 0, 0, 3, נכפול עם מטריצה 2 על 2 כללית, כי אני רוצה שזה יהיה נכון לכל אחת, לכל מטריצה 2 על 2, לא עם מישהי ספציפית. זוכרים איך אנחנו כופלים אה, מהר? שלוש פעמים, שורה ראשונה. הנה, 3A, 3B. 0, 3 פירושו, שלוש פעמים, שורה שנייה. 3C, 3D. עכשיו, נהפוך את הסדר. A, B, C, D נכפול ב-3, 0, 0, 3. הפעם המטריצה הקלה נמצאת בצד ימין. זוכרים? אנחנו כופלים עמודות. אז העמודה הראשונה תצא 3A, 3C, והעמודה השנייה תצא 3B, 3D. והפלא ופלא, תראו מה קיבלנו. את אותה תוצאה. לא משנה מי זו המטריצה A, B, C, D, תכפלו ב-3, 0, 0, 3 מימין או משמאל, תקבלו את אותה תוצאה. אז המטריצה 3, 0, 0, 3 מתחלפת בכפל עם כולם, עם כל המטריצות 2 על 2. בואו נזכר עוד פעם בתכונות בקצרה. הנה כל השש תכונות, ככה אנחנו נקרא להם בשיעורים הקרובים. S סגורה לכפל בסקלר, לחיבור, להעלאה בחזקה, רק לציין את השם. לא נזכיר שוב מה הכוונה, אנחנו כבר יודעים את הכוונה. רגע, הנה קבוצה מעניינת. הקבוצה שמכילה רק את הדוגמנית. מעניין איזה מהתכונות האלה הקבוצה שלי S מקיימת. זאת מטריצה, הדוגמנית היא מטריצה, יש שם רק מטריצה אחת, הדוגמנית. איזה תכונה מתקיימת? בואו נראה. אני לוחצת על הכפתור, נראה מה יישאר שם. אופס, הכל נעלם. נשארנו רק, האיברים ב מתחלפים בכפל. מעניין, למה הם מתחלפים בכפל? בואו נראה. הנה דוגמנית אחת, כפול. עוד פעם הדוגמנית, למה? אין לי משהו אחר לבחור. למה זה שווה? הנה הדוגמנית. הימנית, והנה הדוגמנית השמאלית, נעמדו בצד אחר, וכמובן, יש לי A כפול A שווה ל-A כפול A. התוצאה היא אותה אחת. נכון, היא לא שייכת כבר לקבוצה שבה נמצאת רק הדוגמנית. הדוגמנית, כפול עצמה, לא ייתן עוד פעם את הדוגמנית. התוצאה ברחה לי החוצה, אין סגירות, אבל מתחלפים בכפל? בהחלט, יש שם רק איבר אחד. A כפול A שווה ל-A כפול A. זהו חברים, בנימה נחמדה זו סיימנו את השיעור של היום. שיעור הבא, נתחיל להכיר את המטריצות המיוחדות ונבדוק אילו מתוך שש התכונות האלה מתקיימות בכל קבוצה כזו. תודה רבה לכם.